הכנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. יש לנו היום שידור מעניין, מיד שר ביטחון פנים, אמיר אוחנה, יהיה איתנו כאן באולפן, נראיין גם בהמשך השידור הזה את חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת ש"ס, ויש עוד הרבה דברים מעניינים היום. בוגי, חבר הכנסת יעלון מודיע על פרישה ועוד דברים. שלום ליונתן דובו, עורך הדין, יונתן. אהלן, אהלן, בסדר, תשמעי, זה סוף עונת המלפפונים, זהו, אנחנו כבר לקראת הסוף. אנחנו... קודם כל, מכל מה שקורה השבוע, אתה רוצה להתייחס למשהו? בטח. קדימה. אני אגיד לך משהו שאותי באופן אישי מאוד מאוד קשה לי. זה כל החוסר האחריות אישי שיש לכל, הרבה יותר מדי מגזרים בחברה הישראלית. ראינו את ההלוואות אתמול של החברה החרדים, שזה נותן קטם ענק על כל המגזר החרדי הנפלא הזה, אבל גם תמיד אני שומע יותר מדי חרדים שאומרים, כן, אבל ההפגנות מותר, והאלה שעושים מסיבות, כן, אבל למה יש הפגנות? ובסופו של דבר, גם ההפגנות חוקיות, אני חושב שהן לא אתיות ומסריות, כי הן גרמו לקטליזטור ענקי של הפרות אין ספור. אני חושבת שהטיעון של החברה החרדית, ואני גם בתוך הדבר הזה, וגם אמרתי את זה אתמול כאן בשידור, זה הכאוס שנוצר בגלל ההפגנות. ברגע ששארת את ההפגנות, אתה לא יכול להסביר לאחרים למה לא לעשות דברים המונים באוויר הפתוח. למה? אני מבינה שזה פשוט גרוע מאוד. אתה יודע, הנגיף לא מבדיל בין זה לזה. אבל בסופו של דבר, אתה לא יכול להשאיר ציבור בבית ברגע שיצרת כאוס במקום אחר. את לא מתגנת עבלה בעבלה. ומה הכי מעצבן פה? כן. שהם אומרים לי בסוף, לא, תשמע, אבל בגללם. די, שכל אחד ייקח אחריות על עצמו ויבין שאנחנו לא ננצח את המגפה הזאת בחיים אם כל אחד יעשה מה שבא. טוב, בוא נראה את בוגי. יאללה, בוא נראה את בוגי. בוא נראה את בוגי. בנסיבות הפוליטיות שנוצרו, המאבק לשינוי מחייב אותי ואת אלם שלא להתמודד בבחירות הקרובות. ב-23 במרץ נלך כולנו לקלפי. אני קורא לכולכם לקחת חלק בבחירות. עליכם לפקוח שבע עיניים ולוודא שלא תיתנו את קולכם למי שיפקירו את התקווה לשינוי לשם ישיבה בצל נאשם בפלילים. טוב, מה אתה אומר? די, זפתיע אותך, אל תגיד שזפתיע אותך. תראה, קודם כל, המפלה הפוליטית הגדולה הזאת, ניסן קורן ראשון, אחריו מגיע בוגי, זה פשוט איך שהפוליטיקאים האלה שיחקו בציבור, זה פשוט מדהים בעיניי. חבר הכנסת יזהר שי התראיין אצלי רק לפני כמה ימים ואמר לי, כן, אנחנו נתאחל ואנחנו רצים וכולי. הבטיחו הבטחות, אלקטורט אין לאנשים האלה, אין להם אלקטורט. את רואה את זה הרי גם בעסקרים. עם מה אתם באים לציבור? עכשיו, כל מה שבוגי נתן לנו בשנה האחרונה, צוללות, צוללות, נתניהו צוללות. אבל כנראה שהציבור לא קונה את זה. ברור. הוא היה יכול במקום שתיים אצל יאיר לפיד, ניסן קורן, שבגללו, אגב, אנחנו בבחירות האלה, כן, אנחנו באירוע של הבחירות בגלל ניסן קורן, שעלה על הגל של, על הגב יותר נכון, של בני גנץ, ואז בני גנץ גיבה אותו, תקע לו סכין, הלך לרון חולדאי, ועכשיו הוא חי מחוץ למשחק הפוליטי והשאיר אותנו להתבוסס פה. אז אולי באמת הגיע הזמן שהם יפרשו, אבל הפעם באה קצת לפני שמכניסים את כל המשרד בלגן. יש לי הצעה אחרת, יש לי הצעה אחרת. אולי תגדלו אידיאולוגיה. נכון, הצעה, גם. הצעה, רעיון, לא, ולא רק כל יש היום. יש אידיאולוגיה אחת שהיא בדרך כלל, די, נמאס, איך שמעת יום החדשות, אמרו, משטר השינוי, די, הגיע הזמן, אגב, אנחנו חלק ממחנה השינוי. כן, אתה זוכר למה בוגי, אתה יודע, כל הסיפור הזה איתו? הוא החליט לצאת מלפיד, למה? כי הוא חשב שיהיה לו איחוד במקום אחר. הכל התפוצץ להם בפנים. חברים, הפסקת פרסומות, קצרה קצרה ראשונה, מיד השר אמיר אוחנה איתנו כאן באולפן. חזרנו, שלום השר ביטחון פנים, אמיר אוחנה. שלום וברכה, יערה, ושלום. תודה שהגעת להתארח אצלנו באולפן. בשמחה. מה נשמע, תגיד? אוהב לבוא לערוץ 20. או, תודה. מה נשמע, קודם כל, תגיד? איך עוברים הימים האלה? תראי, אנחנו כולנו, כמובן, בתוך המאבק הלאומי, אפשר להגיד הבינלאומי, העיקרי כרגע, והמאבק בנגיף התפשטות הקורונה, בהתפשטות נגיף הקורונה, והמספרים אכן מדהיגים. אנחנו מתחילים לראות, אני לא יודע אם זו מגמה, מוקדם אולי להגיד, איזושהי ירידה מתונה בשישה ימים האחרונים. אני מקווה שזה יישמר. גם בקשים צריך להגיד, יש ירידה בקשים. לצערי זה לא מה שהכלנו ולא מה שקיווינו, ואנחנו באמת מקווים, בעיקר זה תלוי בציבור. אם תהיה משמעת עצמית ומשמעת ציבורית, כן למסכות ולריחוק, לא להתקהלות. יש סגר, הסגר עובד? אתה רואה סגר עובד? כן, הוא עובד, חד משמעית, יש נתונים. טיילתם בתל אביב, אתה יודע, נשים נוסעים, חוזרים. זה לא נכון, יש על פי הנתונים ש... לא, טיילתי, עבדתי. על פי הנתונים שנמצאים בידינו, למעלה מ-30% ירידה בתנועתיות,
בוודאי רבים מאיתנו, אני, אולי גם את, לא ראינו את העיקרים לנו מזה הרבה זמן, כי אנחנו כן מקפידים, ואנחנו מתחסנים, אני מקווה שגם את, אבל בוודאי רבים מהמבוגרים, למעלה מ-80% מהמבוגרים מעל גיל 60 התחסנו, אנחנו רוצים להגיע ל-95% לפחות, זה לדעתי... שמה היה תוך כמה זמן? אני חושב שתוך כמה שבועות אנחנו נגיע לשם. וואו. זה יביא בהחלט ירידה במספר החולים הקשים, וחשוב מזה בתמותה. כן. ולשם אנחנו רוצים להגיע. תראה, אני רואה... אם זה יקרה, אנחנו נהיה במקום אחר. אני רואה הדלפות מישיבות הלילה שעסקתם בקורונה, ואני רואה אמירות של בעיקר... סביבה ארוכה. בעיקר בני גנץ, כחול לבן, שלא להאריך את הסגר. אומרים את זה גם בתקשורת, לא צריך את ההדלפות. לא להאריך את הסגר, ויש חילוקי דעות, וגם סגן שר הבריאות מתראיין ואומר, הממשלה הפריטטית הזאת, אנחנו, קשה לנו מאוד להתנהל. הממשלה הפריטטית זה טרגדיה. אף אחד לא רצה בה. אני חושב שהדרך שבה היא עבדה, זה היה הכל חוץ מממשלת אחדות. זה היה באמת ממשלה בתוך ממשלה, אם תרצי אופוזיציה שבתוך הקואליציה. אבל עכשיו, בכל זאת. אבל זה עדיין, זה עדיין. כל נושא, אני לא בטוח שרוב הצופים שלנו יודעים את זה, אבל כל נושא שאתה רוצה לעלות לסדר יומה של הממשלה, אתה חייב אישור של שני הצדדים. ובגלל שאנחנו בתקופת בחירות, אז כשאתה רוצה לעלות נושא שהוא טוב, הצד השני אומר, רגע, רגע, זה מועיל לו. אז מה זה מועיל לו? זה מועיל לאזרחי ישראל, זה מציל את אזרחי ישראל. את חושבת שלקבל החלטה על סגר זה החלטה פופולרית? זה החלטה שהציבור אוהב אותה? לא, ודאי שלא. ודאי שלא. אבל מה זה להיות פופוליסט? זה להגיד, לא, בעלי העסקים רוצים לפתוח, האולמות רוצים לפתוח, התיאטראות רוצים לפתוח. מה אנחנו נקבל? נקבל עלייה עוד הרבה יותר משמעותית בתחלואה, בתמותה, ואנחנו פועלים באופן הלא פופולרי. אנחנו אומרים, חבר'ה, בואו נהיה אחראים, אנחנו רואים את המספרים, כמה אלפים חדשים מדי יום. אמנם, כמו שאמרתי בהתחלה, יש איזושהי מגמה של ירידה, הלוואי שרק תישמר, אבל אנחנו לא יודעים לומר זאת, וזה עדיין מספר גבוה מאוד, שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. אבל אנחנו רואים את הסגר, ואני תמיד הייתי בעד הסגר, ואני חושב שצריך להמשיך את הסגר, ועדיין הירידה היא מאוד, כפי שאתה אומר, קטנה. הירידה היא קטנה כנראה לא בגלל שהסגר הוא לא אפקטיבי, הסגר הוא כן אפקטיבי, בגלל זה אנחנו לא רואים עלייה. עלייה מאוד משמעותית שהייתה אמורה להיות בגלל הווריאנט הבריטי, כן. שאין בעולם המדעי מי שלא מכיר בכך שתפוצתו הרבה יותר גבוהה. וכנראה, זה לא בטוח, אבל כנראה שגם הנזקים שלו הרבה יותר חמורים. ואלמלא היינו בסגר, אני לא רוצה לדמיין איפה היינו היום, גם מבחינת מספר המתים, גם מבחינת מספר החולים קשה, גם מבחינת בתי החולים והיכולת שלהם לקלוט את החולים, היינו במקום אחר לגמרי. אז אנחנו בסגר קשה, קשה לכולם. את יודעת, יש כאלה שיותר קשה להם, כי הפרנסה שלהם תלויה בזה, כי העסקים שלהם תלויים בזה. אבל גם למי שלא הפרנסה תלויה בזה, קשה מאוד לא לראות את ההורים, לא לראות את המשפחה. כן. אנחנו כולנו בישראל מאוד משפחתיים. דיברתם על החלטות שקשה לקבל בתור ממשלה פריטטית, אז בואו ניקח אותך למה שראינו בימים האחרונים, על לוויות ההמוניות, ואני לוקחת אותך למקום, אתה יודע, על כל השיח שמתקיים בעניין הזה, בגלל שאישרתם אתם בממשלה את המחאות בזמנו, ואני יודעת שהיועץ המשפטי, אגב, חוות הדעת נכתבה באיחור של כמה שבועות, גם לקח לו כמה שבועות ליועץ המשפטי לכתוב חוות דעת בעניין, ואני שואלת אותך, ברגע שהתקפלתם בעניין המחאות, שכחול לבן ככה נאחזו בדבר הזה כדי שזה יקרה, הגענו למה שהגענו, אתה יודע, איזשהו מקום של כאוס, שכל אחד רואה את המחאות האלה מדי שבוע, או לפעמים מדי יום, ועושה דין לעצמו. קודם כל יושב לפנייך אחד הסמנים הימניים בממשלה, גם בהקשר הזה של המחאות, מתחילת הדרך, לא רק אמרתי, אלא גם הבאתי חוות דעת נוגדת לחוות דעתו של היועץ המשפטי לממשלה, של דוקטור אביעד בקשי, כדי שתוצג בפני שרי הממשלה. אתמול, אגב, כשגנץ התעקש להציג חוות דעת של מומחה רפואי חיצוני מ-MIT, לי לא הייתה התנגדות לכך. אבל כשהוא טען כל כך בלעת, למה צריך לשמוע גם מומחה אחר, ולא רק את המומחים של משרד הבריאות? אז אמרתי לו, איפה היה הלעת הזה? כשאני ביקשתי להביא את חוות דעתו של דוקטור אביעד בקשי, מפורום קהלת, בעניין המחאות וההפגנות, שאנחנו כן מוסמכים לקבל החלטות כאלה, איפה היה הלעת הזה? אגב, מנדלבליט אישר לראות חוות דעת נוספת? מה? מנדלבליט בהזדמנות אתמול אישר? אתמול כן, ודאי, כי זה לא יועץ משפטי, מה אכפת לו?
זה עניין רפואי, אז בוודאי שלא אכפת לו, אבל כשזה משפטי, אז יש לו אוליגרכיה, יש לו בלעדיות על הנושא של חוות דעת, ומנדלבליט באמת אמר בישיבת הממשלה, הוא אמר, זה לא חוקי, ואתה עושה זאת שוב, הוא אומר לי. אמרתי לו, אדוני, מה חוקי ומה לא חוקי, יקבע החוק, לא אתה. אתה לא החוק. וזו התפיסה החולנית שהיועצים המשפטיים חיים בתוכה, שחוות דעת שלהם ומילה שלהם זה כמוהו כחוק. אבל תשמע, אנחנו אומרים את זה כאן באולפן, ובסופו של דבר ההפגנות אושרו בזמנו, ואני אומרת לך, לדעתי זה סימן תחילת הברדק שנכנס אליו, הכאוס הזה. אני חושב שיש עוד הרבה נקודות של ברדק לאורך השנים, בכלל בנושא המשפטי. ונושא ההפגנות, אני כאמור, דעתי לא התקבלה, אבל אני חשבתי שזה היום ונורא. בעת הזאת לאפשר אותם, משתי בחינות, גם מבחינה אפידמיולוגית. בוודאי כשהווריאנט הבריטי הזה מסתובב כאן, ואנחנו רואים את התפוצה שלו, אלפי אנשים או מאות אנשים מצטופפים, כי זה הולך ופוחת הרי, מאות אנשים מצטופפים בתא שטח קטן, בלי מסכות, בהרבה מהמקרים. אבל גם מבחינת המסר זה משדר לציבור. אני לא יכול להסביר לציבור מדוע חתונה לא והפגנה כן, מדוע הלוויה של רב גדול, בשביל הציבור החרדי צריך להבין, זה כאילו שאבא נפטר. הם קוראים קריאה, ראש הישיבה זה כמו אבא. מדוע לא ללכת להלוויה של האדמו"ר, אבל כן ללכת לבומבמלה הזה בבלפור? אין לי תשובות טובות לציבור לתת בהקשר הזה. אוקיי, ובכל זאת המשטרה קיבלה ביקורת על אי-אכיפה גם בלוויות. בעיקר בלוויות, כי אין מה לעשות, את המחאות הכשרתם. אז בלוויה ההמונית שראינו אתמול, היה ביקורת כלפי המשטרה על אי-אכיפה שם. קודם כל, לדעתי הייתה ביקורת למשטרה איך שהיא לא הייתה נוהגת. איך שהיא לא הייתה נוהגת סביב האירוע הזה, היינו שומעים ביקורת מפה או מפה או מכל הכיוונים גם יחד. אני חושב שהמשטרה נהגה באופן אחראי. אני שוחחתי עם המפכ"ל ארוכות אתמול. הבנתי ששימוש באמצעים, ויש בידי המשטרה אמצעים, אבל שימוש באמצעים באירוע כזה שבו מתגודדים אלפי אנשים רבים, היה מביא בוודאות לפצועים ולהרוגים. היו שם כ-1,000 ילדים בגילי 10 עד 14, שתארי לעצמך איך היו נרמסים ונמחצים תחת ההמון, לו היו למשל משליחים רימוני הלם, או מביאים פרשים, או מכתזיות, או כל האמצעים שיש בידי המשטרה. וכמובן היה יוצא שאנחנו הבאנו לשפיכות דמים. אז לצערי הרב, אני לא הייתי רוצה... זאת אומרת, אין דרך לאכיפה במקום... אין לך... אז אתה יודע מה, אתה אומר לי... הדרך היחידה לנצח במרכאות כזה אירוע, זה אחריות אישית ואחריות ציבורית. לצערי לא היו כאלה אתמול. כן, וחשוב לי להגיד שזה השוליים בחברה החרדית. אני אומרת את זה מהמקום שלי, אתה יכול לא להסכים איתי, אבל... זה השוליים, וחשוב לי להגיד את זה, כי נוצר פה איזשהו בז. חד משמעית, כעניין של עובדה, רוב הציבור החרדי מקפיד על ההנחיות, שומר על ההנחיות, ברוך השם. אבל יש מיעוט, ולצערי גם... אבל בכל זאת, אתה אומר לי, לא יכולנו... גם המיעוט הזה הוא לא מיעוט. ברגע שאתה אומר לי, לא יכולנו לאכוף הפרות, אז בעצם אתה אומר לי, אין משילות. לא, אין משילות. קודם כל, מה שאני אומר לך הוא נתון עובדתי, כן? כאשר יש התגודדות של אלפי אנשים, יש למשטרה אמצעים, אבל שימוש באמצעים הללו יביא בוודאות להרוגים ופצועים. לא, זה היה בחירה בין רעות, בין שתי רעות. מה רע או מה רע יותר? אז באמת, במשטרה, למשטרה, צריך להבין עוד משהו. המשטרה היא לא פתרון לכל דבר. אנחנו רואים את ההתנהגות הציבורית. המשטרה היא לא מורה הדרך ומחנך, המשטרה נועדה להילחם בפשיעה, בטרור. המשטרה לא יכולה לחנך את הציבור, כפי שאולי כולנו היינו רוצים, שהיא תפתור את כל הבעיות. וזה מאוד מכעיס. וזה מאוד מדאיג, וזה מאוד עצוב לראות את המראות האלה של אתמול. זו לא הייתה הלוויה של אדם אחד, זו הייתה הלוויה של אנשים רבים. כן, כן. טוב, גם צריך להגיד, דיברתי עם אנשים ככה שאמרו לי שאם לא היה קורונה, כנראה שהיה שם 100,000 איש ולא 10,000 איש. אגב, את צודקת, צריך גם להגיד את זה. המשטרה כן הפעילה מאמצים, עשרות אוטובוסים שהמשטרה החזירה לאחור. אז זה חשוב, זה דברים שהציבור לא יודע. נכון, נכון. אני חושב שאם המשטרה לא הייתה מפעילה את היכולות שלה בהקשרים הללו, אז היינו רואים באמת, כמו שאמרת, קהל הרבה יותר גדול. טוב, בוא נדבר קצת פוליטיקה. הצטערת על עזיבת ניסנקורן? תכף נדבר על בוגי. מי? האיש הזה עשה לכם... יושב ראש ועד העובדים. הוא עשה לכם שמות בשבעה, שמונה חודשים שהוא היה בתפקידו. יושב ראש ועד העובדים. אגב, הוא טרפד לך את הוועדה, ועדת הבדיקה למחה שאתה הקמת. לא, דווקא זה עדיין באוויר, זה עדיין לא תורפד, זה עדיין מונח לפתחו של בג"ץ. חשבת שיש רפורמה במחש, סיפרו לי. הוא עשה את הרפורמה במטרה לטרפד את זה, זה עדיין באוויר, לא שאני תולה תקוות, גם בג"ץ כמובן, והיועץ המשפטי יעשו יד אחת ויתרפדו את זה, אבל הרפורמה במרכאות היא כמובן לא רפורמה, ובסדר, אז עוד אחד הלך. אתה לא...
זאת אומרת, אין לך מה להגיד על, על העזיבה שלו. האיש הזה עשה לכם הרבה נזק בממשלה. צריך להגיד, פגע לכם במהלכים של הליכוד פעם אחר פעם. גם המאבק לפני אותו ליל חניונים, שרציתם להגיע לאיזשהו מסע ומתן, בגלל הסמכויות שלו, לא הגעתם למסע ומתן הזה. תראי, הוא תפס את תפקידו באופן שונה לגמרי ממה שאני תפסתי תפקידי כשר משפטים. אני לא חושב ששר, אגב, כל שר צריך להיות יושב ראש ועד העובדים של המשרד, הוא צריך לייצג את הציבור, הוא צריך לפעול למען הציבור, וכאשר האמון הציבורי בפרקליטות ובמערכת המשפט הוא כל כך נמוך, בשיא של כל הזמנים, אחרי כהונתו של שי ניצן כפרקליט המדינה, ותחת יעוצו, במרכאות של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, אני חושב שיש רפורמות רבות ואמיתיות שצריך לעשות, תיקונים רבים שצריך לעשות, הוא ראה את עצמו כחומה בצורה להגן על כל קלקוליה ושחיתויותיה של המערכת המשפטית. אני לא מקבל זאת, אבל הנה, הוא כבר לא איתנו. ויעלון, שהיה פעם חבר במפלגתך? נו, מה יש להגיד? תראי, אני חושב שמה שמניע אותו, אני הערכתי אותו כשהוא היה בליכוד, אני חייב להגיד, אבל איך הם אוהבים להגיד על נתניהו? קרה לו משהו. כן, אז קרה לו משהו. מאז שהוא עזב, הוא פשוט מלא מרירות ושנאה, פשוט שנאה. זה מה שהיה לאיש הזה למכור. אז מה אני אגיד לו? בוגי, לך, אנחנו נתקן. תגיד, גדעון סער, יש לו איזשהו קמפיין ככה שאני מריחה בו ניחוח גזעני, הוא מציג דווקא את חברי הכנסת, בעיקר המזרחים של הליכוד, מבליטים אותם גם ברעיונות שלהם, אלקין דיבר על מרק ומיקי זוהר. איך אתה מתייחס לדבר הזה? אני חושב שגם גדעון מבין שהקרב האמיתי הוא לא בינו לבין נתניהו. עכשיו זה הכותרת. הוא לא בינו לבין נתניהו, הוא בין נתניהו לבין לפיד. אתם מתעלמים מגדעון סער? לא, לא שמתעלמים. אני לא חושב אני חושב שגדעון יגמור חד ספרתי, זו הערכתי, לכן הוא פחות רלוונטי. ולמעשה הקרב באמת הוא בין מי שהוא במספר דו-ספרתי, ויישאר כנראה למספר דו-ספרתי של מנדטים, זה לפיד, שאליו יחברו גם גדעון סער, וגם מרץ, וגם כל מי שרוצים להחליף את שלטונו של נתניהו. ומהצד השני יש את הליכוד, ליכוד גדול, שבעיניי יהיה גדול יותר מאשר הפעם הנוכחית, מאשר בבחירות האחרונות. ואני מאמין ומקווה שכשהציבור יצטרך לבוא ולהחליט מי ימשיך להוביל את המדינה, מי יוביל את המדינה אל מול האיום האיראני, מי יוביל את המדינה אל מול איום הקורונה, כן, שאנחנו רואים מי הביא את החיסונים, מי שומר אותנו כבר זמן רב במקום הראשון, בפער אדיר ממדינות העולם בנושא של החיסונים, מי ישפר עוד ויפריח עוד את יחסי החוץ של ישראל. את רואה את הסכמי השלום שנערמים כן. בזה אחר זה, מה שלא יהיו לנו 70 שנה, שני הסכמי שלום, יש לנו 4 הסכמי שלום רק בשנה האחרונה. אלה דברים אדירים. תראה, אבל המספרים, אני מסתכלת על הסקרים, ואני לא נותנת להם הרבה קרדיט, אבל בכל זאת המספרים לא איתכם. גם אני לא נותן הרבה קרדיט לסקרים, ב', אני מזכיר לה שיש עוד חודשיים. כן. עד הבחירות. אתה בעד איכות של וג', גם לפי הסקרים, אנחנו נמצאים באזור של למעלה מ-30 מנדטים, כאשר המפלגה הבאה בתור, יש עתיד של יאיר לפיד, היא חצי מזה, חצי. נכון שהיה תקדים בתולדותיה של מדינת ישראל, שלא המפלגה הגדולה ביותר הרכיבה את הממשלה, זה קרה עם קדימה והליכוד. קדימה קיבלה 28 מנדטים, הליכוד 27 מנדטים, בחירות 2009, אבל זה היה פער של מנדט אחד. על פער של חצי, כן, שהליכוד, זה לא היה ולא נברא. יש לכם גוש, אתה יודע, גם בסקרים שאני רואה במהדורות, הם כבר התחילו לסמן את זה בעוגה, גוש נתניהו וגוש רק לא נתניהו. אתה יודע, כל המערכת הפוליטית השתנתה לחלוטין ממה שהכרנו בעבר, צריך להגיד את זה בשנה האחרונה, לפחות, לפני, אבל לפחות עכשיו זה על השולחן. קודם כל יש לנו את יום רביעי בחצות השבוע. כן, תכף תגיד לנו מי משוריין, תספר לנו אני פה. אני אספר לכם מי משוריין וכאן, אבל אני חושב שזה יום דרמטי, משום שהוא בהחלט ייתן לנו רמז או הבנה יותר טובה על מה הולך להיות בעוד חודשיים, מה שהיום אנחנו עוד לא יכולים להגיד. אני אומר את הערכתי שגדעון יהיה חד ספרתי ושאנחנו נהיה למעלה מ-35 מנדטים, זו הערכתי, אבל אנחנו נהיה חכמים יותר אחרי יום רביעי. תגיד, אתה בעד איחוד של מפלגות הימין סמוטריץ', הציונות הדתית יותר נכון, סמוטריץ', בן גביר, איפה אתה בעניין הזה? אני אגיד לך את האמת, אני חושב שהציבור על גווניו השונים, הציבור הלאומי, הציבור הימני, על גווניו השונים, צריך לבחור מי ינהיג את המדינה. אבל אתה יודע,
והתשובה היא, עם כל הכבוד... יש אלקטורט גם עם מפלגות האלה, זה לא גורם מהליכוד. סמוטריץ' לא יהיה ראש ממשלה, ובן גביר לא יהיה ראש ממשלה, ובנט לא יהיה ראש ממשלה, ואריה דרעי לא יהיה ראש ממשלה, וליצמן לא יהיה ראש ממשלה. יבואו ויגידו לך אלקטורט של... יבואו ויגידו לך אלקטורט של סמוטריץ', אתם לא דואגים מספיק למערכת המשפט, לא עשיתם מספיק, הנה אתם מתקפלים בפני היום משפו ומתקפלים שם. קודם כל, אני מקווה מאוד שאף אחד לא יגיד את זה לי. כי כשבבית היהודי ישבו במשרד המשפטים 4 שנים, הם באמת לא עשו כלום, זולת למנות שופטים. שזה נחמד, אבל אם אני אחרי 4 שנים של כהונה כשר משפטים, הייתי בא לציבור ואומר, מיניתי שופטים, הייתי מרגיש שנכשלתי בתפקידי, כי יש הרבה, הרבה יותר מה לעשות במשרד המשפטים. אבל מנדלבליט היום מנהל לכם את הממשלה, אני יכולה לתת 1,000 דוגמאות, דיברנו על ההפגנות ויש עוד 1,000 דוגמאות לצערי השר אוחנה. אז יערה, האם את יודעת שיש פעם אחת בלבד שבה הממשלה העבירה, ב-72 שנותיה של מדינת ישראל, שבה הממשלה העבירה החלטה בניגוד לחוות דעתו של היועץ המשפטי לממשלה? שתי החלטות באותו יום. לא, לא היה באותו יום, זה היה בפרק. זה היה גם עם עולי אתיופיה, עליית יהודי אתיופיה, וגם הקמת ועדה של מח"ש. וגם חוק המצלמות, אגב. אוקיי. וגם חוק המצלמות. זאת אומרת, זו הפעם הראשונה שמישהו מערער על סמכותו של היועץ המשפטי לממשלה, שהפך לפוסק, הוא לא יועץ, הוא לא מי... אני בוודאי לא יכול להיחשד כמי שלא בא לעשות רפורמות בנושא המשפטי. עשיתי זאת, אפילו בממשלת מעבר של שנה, הנה, ההחלטות שעברו בניגוד להצעתו של היועץ המשפטי לממשלה, הדחייה של תקנות סדר הדין האזרחי, שזה מהפכה שיפוטית בפני עצמה. אגב, זה התחיל לרוץ הדבר הזה? להבנתי כן, או שאין לזה תקציב. תראי, אני כשר משפטים בלמתי זאת, נכון, אני עצרתי זאת. ציפי לבני זאת שהתחילה זאת, איילת שקד המשיכה נכון, ומעיקה את זה, ולצערי עכשיו זה נכנס תחת שר המשפטים ניסנקורן / גנץ, זה קרה בתפר ביניהם. וזה חבל ומצער מאוד. יש עוד הרבה דברים שצריך לעשות, פסקת התגברות, לקבוע שחוות דעתו של היועץ המשפטי לממשלה היא עצה ולא פסיקה. האמת שזה גם לפי החוק הרגע, אתם לא צריכים לקבוע נכון, את זה, אתם פשוט צריכים להתנהג ככה. צריך לומר זאת בצורה מפורשת, כי פסק הדין של בית המשפט העליון אומר אחרת, כך פסיקת העליון. אז את יודעת, אתמול היה לי ויכוח עם היועץ המשפטי לממשלה בישיבת הממשלה, אמרתי לגנץ, איפה היה הלהט הזה? כשאני ביקשתי להביא חוות דעת שונה משל היועץ המשפטי לממשלה, אז הוא אמר לי, אתה פועל, אמרתי את זה, כן? אתה פועל שלא כחוק, שוב? אמרתי לו, אדוני, אתה לא החוק. אז הנה, עוד פעם, אני טוב. חוזר על זה. אורלי לוי אבקסיס, תשוריין בליכוד, אתה בעד? אני לא יודע מי ישוריין ומי לא ישוריין. ראש הממשלה, אני מניחה מתייעץ איתך? ככה הערכה שלי. אני משוחח עם ראש הממשלה ואני נותן לו את המלצותיי, אבל בעניין הזה, לדעתי, הוא טרם קיבל החלטה. אוקיי. והיא תינתן ותיוודע על הציבור ביום האחרון, טוב. או לפני, כמה שעות לפני סגירת... אני חייבת שאלה לסיום. בצדק, אגב. מה? בצדק זה יהיה ברגע האחרון, כדי לא לאפשר ליריבינו הפוליטיים, כדי לא לאפשר ליריבינו הפוליטיים להיערך ולהתאים את עצמם לרשימה של הליכוד, ובזה נסתפק בהקשר הזה. אוקיי, בסדר. אני חייבת לשאול אותך שאלה לסיום על מה שקורה במשטרה, תרבות במשטרה וגם בשירות בתי הסוהר. נחשפנו להטרדות מיניות בעבר, לא בקדנציה שלך, אבל בכל זאת דברים שקרו גם בשירות בתי הסוהר, שאפילו גבל במשהו כמו לכאורה סרסור, שנקרא נראה כמו סרסור, וגם הטרדות מיניות בתוך המשטרה, ומה נגיד, הדבר הזה לא מטופל. אנחנו, אני אתן לך את הדוגמאות, פרשת הסוהרות, חשיפה של לירן לוי, פה באולפן ערוץ 20, וגם הסיפור של רפ"ק צדי. רפ"ק צדי הוטרדה, הגיעה לבגץ, רק בגץ הציל אותה מכל הסיפור עם ריטמן וכולי, אבל אתה יודע, האנשים שלמשל מי שישב בקצין בודק של רפ"ק צדי, עכשיו הוא סגן מפכ"ל, אז איך מטפלים בדבר הזה? כלומר, אין טיפול משמעותי להטרדות מיניות, גם בשב"ס וגם במשטרה? יש בשורה גדולה, גם במשטרה וגם בשב"ס. והבשורה היא שהחל מלפני שבועיים במשטרה ושבוע בשב"ס, יש סוף סוף, אחרי יותר משנתיים, בלי פיקוד בתפקיד קבוע, לא כמילוי מקום, יש מפקד למשטרה, המפכ"ל רב ניצב קובי שבתאי, יש מפקדת לשירות בתי הסוהר, רב גונדר קטי פרי, ויש לי ציפייה... יש לי אפילו תקווה גדולה מהשניים הללו, שלא בקלות בחרתי אותם, אלא בקפידה, לאחר שנועצתי והכרתי וביקרתי בשטח וראיתי במראה עיניים את הביצועים של השניים הללו, ואני חושב שהם יביאו איתם... אנחנו מחר. נותנים להם ימי חסד, אבל אני, בכל זאת... אני רוצה להגיד לך שאת... כן. יותר מזה, אני מוכן אפילו להגיד לך כאן, שבתוך זמן לא רב, בתוך כמה חודשים את תראי משטרה אחרת, ואת תראי שבס אחר מאשר מה שהכרנו. מה? Okay? יוחלפו אנשים? א', בוודאי יש רענון, כבר רעננו חלק גדול מהאנשים, ועוד נרענן.
אבל יותר מזה, אני חושב שינוי בתרבות הארגונית. אני רוצה תרבות... אתה יודע, כי קצין המודיעין מפרשת הסוהרות, מי שככה העביר סוהרות לבקשת אותו מחבל, נמצא בדיין בתפקיד בשב"ס, הוא קצין בשב"ס. זה נשמע לא הגיוני, ואותם סוהרות הופקרו לחלוטין. קודם כל, אני מציע לא להיכנס למקרים פרטניים, אין לי לפני את החומרים כדי לדון בהם, ואני חושב שגם אדם, כל אדם זכאי לחזקת החפות עד שלא הוכח אחרת. בסדר, יש כתבה עיתונית שטוענת א', יש נתונים שגם תומכים בעמדה אחרת. כך או כך, כשהתכוונתי לשינויים פרסונליים, התכוונתי לצמרת של הפיקוד, לא לכל חברי הארגון מן הסתם. אבל אגב, הוא הודע בחקירה, הוא נחקר והודע, אבל בסדר. אבל... בצמרת, בכל אופן, כן. יהיו שינויים רבים, ובעיניי זה יביא לשינוי בתרבות הארגונית בשני הגופים, ויש בהחלט מקום לתקן. טוב, אני אופטימית בעניין הזה, אני מקווה אני... וזה. השר מיוחנה, תשמע, תמשיכו, אתה יודע, לנסות לשמור עלינו עם הקורונה. אזרחי ישראל באמת מודאגים, ואנחנו תולים עיניים בממשלה, ואנחנו רואים את הריבים ביניכם. ממשלה, אני חייב להגיד לך, לא מנצחת קורונה. משטרה לא מנצחת קורונה. אנשים מנצחים קורונה. ציבור מנצח קורונה, ואם כולם יקפידו על כן למסכה ולריחוק, לא להתקהלות, האירוע מאחורינו. אני יודע שזה קל להגיד, קשה לעשות. בעזרת השם. אחריות ציבורית ואישית, ואנחנו... בעזרת השם אפשר להגיד פה בעולפן. בעזרת השם. השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, תודה שהתארחת שוב. תודה רבה לך. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. טוב, חזרנו. מצטרף לנו חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת ש"ס. מלכיאלי, אני לעולם לא אצליח להגיד את זה. יושב ראש סיעת ש"ס. אפשר להתאמן. זה כמו גנן גידל כדי לגן בגן וזה. מה נשמע, מלכיאלי? אבל יש כאלה שעושים את זה בסוף בהצלחה. נכון, נכון, אני אעבוד על זה. חבר הכנסת מלכיאלי, תגיד, ראית אתמול את התמונות של הלוויה המונית בירושלים, מה חשבת? תראי, אנחנו בש"ס אומרים כל הזמן, לאורך כל הדרך, אנחנו חושבים שצריך לעשות הכל בשביל למנוע את התחלואה. ואת התחלואה אנחנו נמנע אם ניצור מקסימום הרחקות, כמובן שמירה עם מסכות, בידוד מי שחייב, רק ככה ננצח את המגפה הזאת. התקהלויות לא תורמות, ננצח את המגפה, אבל כשאני רואה את ההפגנות בבלפור, או מסיבות שמקבלים סיקור מסוים, והלוויות או התקהלויות, או פתיחת מוסדות חרדים, שאני לא מסכים איתם, אחר, זה מראה שהעימות והוויכוח וההתרסה כלפי הציבור החרדי, היא לא בהכרח מגיעה ממקום של, מקום אמיתי. וזה מה שכואב לנו. טוב, אני הולכת איתך בעניין הזה, אני גם התנגדתי לאישור ההפגנות, אני חושבת שהנגיף לא מבדיל בין הפגנה ללוויה, אבל בכל זאת אתם יושבים בממשלה, שר דרי יושב בממשלה, וממשלת ישראל אישרה את המחאות האלה, אז על מה נלין? אז קודם כל, מי ש... ישראל אישרה את זה. בסוף כולם צריכים לזכור שאנחנו נמצאים בממשלה פריטטית, שכל החלטה צריכה אישור של גנץ, אחרת זה לא עולה. וזו הסיבה שכמעט והסגר הזה, שהוא כל כך הכרחי, כמעט לא הגיע לממשלה להערכה, נגד כל גורמי המקצוע. ולמה? בגלל שלגנץ היה מאוד מאוד חשוב שהחוק של הכנסות יעבור קודם. ויריב לוין אמר לו, בוא נעביר את זה ליום אחד. הוא לא היה... יושב ראש הכנסת באמת הטיח אשמה נכונה וצודקת בבני גנץ, שהוא לקח את הכנסת ואת את החוק הזה כבן ערובה בידי מה שהיועצים שלו אמרו לו. ואנחנו, אין ספק, אנחנו לא כל ההחלטות של הממשלה, אנחנו יזמנו אותם, וכולם זוכרים מה היה שם באותה ישיבת ממשלה, ולמה קיבלו כאלה החלטות. טוב, חבר הכנסת מלכיאלי, בוא נגיד ככה, אני מסכימה איתך על רוב הדברים, צריך להגיד, מי שמפר הנחיות, גם בחברה החרדית זה מיעוט, אבל אני רוצה לדבר איתך תדמיתית לחלוטין, כי תדמיתית אתם נפגעים, המפלגות החרדיות, הציבור החרדי, ואנחנו רואים את לפיד עולה בסקרים. משהו פה בקשר עם הציבור מתפקשש לחלוטין, זה לא פעם שש שאני אומרת לך את זה. תראי, זה לא, אני מסכים עם הדברים, חד משמעית, כשהתקשורת, והיא בסוף היא שחלקה הגדול שולט במסך ומראה אותנו בעין שלילית, ולא אומרים בתחילת השידור, טוב, שלום כהן, כן. ונגד הפגנות, ונגד מקבלים כזה ביטוי,
כמו קבוצת אנשים קטנה ביחס לציבור החרדי הגדול. אני כבר תקופה מאוד ארוכה, גם בשבתות, נתנהל בבית. באזור הבית שלי, בתי כנסת רבים סגורים, אנשים מתפללים, אנשים ששנים התפעלו רק בבית כנסת, מוסדות, חלקם הגדול גם סגור. את הדברים האלה לא מראים, לא מגלים. אני מאוד מקווה שאותנו, את ש"ס, ישפטו על פי העשייה שלנו. אני לא אומר תבוא להצביע ש"ס בגלל ההבטחה שאני מבטיח. מי שהלך והביא עכשיו 700 מיליון שקל לאנשים הכי חלשים בחברה, זה השר דרעי, ואני אומר יותר מזה. תשאלו את ביבי נתניהו, האם הוא מעדיף ש"ס חזקה הרבה יותר מאשר הליכוד? מהליכוד יש לו אנשים שעשו איתו משחקים על חוקים כאלה או אחרים. ש"ס הייתה נאמנת כל עשיות בכנסת, ונתניהו יודע את זה טוב מאוד. ואנחנו אומרים שהצבעה בקלפי של ש"ס זו הצבעה בטוחה לבנימין נתניהו, וככה יהיה גם בקדנציה הבאה. תגיד, גדעון סער חתם על מסמך באיזה תוכנית, אפשר להחתים גם אותך, עם מי תשב, עם מי לא תשב, אתם נשארים נאמנים לראש הממשלה נתניהו, לליכוד, איך זה עובד? קודם כל אפשר להחתים, ודאי, אבל שוב, ש"ס לא צריך להחתים אותה, כי ש"ס הוכיחה פעם עוד לפני שנודע התוצאות בקלפי, במדגמים, ש"ס אמרה, אנחנו נמליץ על נתניהו, כך עשינו בעבר וכך נעשה גם בפעם הזאת. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת ש"ס. תודה. הלך טוב. הלך טוב. בסוף הצלחתי, מתי טורפלד, ישראל היום וגלי ישראל, שלום, שלום. ערב טוב. ברוך הבא לך אולפן החדש, ראיתם? יש פה אריזה חדשה. התפקיד הכי קשה במערכת הפוליטית עכשיו, בחור הזה. טורפלד, אתה רוצה להתייחס לדברים שהיו פה, גם אוחנה, גם מלכיאלי? כן. טוב, קודם כל, אני חושב שאנחנו מדברים פה הרבה פוליטיקה, ודיברתי עם אוחנה ודיברתי עם מלכיאלי, ואנחנו שואלים את עצמנו כל מיני שאלות על מה שקורה במערכת הפוליטית, משמאל, על החיבורים ועל הכוכבים ועל הפרישות וכולי. אבל אני חושב שבזמן הזה, גם כשאנחנו פה ובכלל בימים האחרונים, נתניהו עוסק רק בדבר אחד. בצלאל סמוטריץ'. זה הדבר. לא בקורונה? בצלאל סמוטריץ'. איך הוא עובר את אחוז החסימה? על זה תקום ותיפול הממשלה הבאה שלו. חד משמעית. בצלאל סמוטריץ' עם ה-0.2. אם הוא לא עובר, אנחנו רואים את הסקרים. הוא לא עובר את אחוז החסימה, גם עם החיבור של הבית היהודי בראשות חגית משה. וברגע שהוא לא עובר את אחוז החסימה, אנחנו רואים גוש הימין בממדים שהוא נמצא בהם עכשיו, 59, 58. תרשה לי לתת לנתניהו עוד איזה כמה תוכניות מגירה, חוץ מה התוכניות מגירה שיש לו לעשות? לא, אתה נכון, אתה... אבל כאילו... התוכניות מגירה האלה הם אחרי השבוע. השם אורלי לוי בקסיס לא סתם עולה, כן? הוא אחרי השבוע. זה לא קשור אלקטורלית. השבוע הזה, השבוע של סגירת הרשימות, יום חמישי בחצות, סוגרים את הרשימות, את רשימת המועמדים. נתניהו כבר עשה כברת דרך, הוא עשה חצי דרך בסיפור הזה של הימין, הפיצול של ימינה, זה לא היה הוא, זה קרה אבל לרצונו, שהפיצול של ימינה, הניצחון של חגית משה לראשות הבית היהודי והחיבור הצפוי שלה, שמשום מה מתעכב עם בצלאל סמוטריץ'. אולי הוא לא יקרה בסוף? אולי, אולי, אבל... מה האפשרויות בעצם? נגיד, אז האפשרויות הן לא... נתניהו דוחף לשילוב... לא נתניהו דוחף לשילוב של עוצמה ו... ברור, ברור. מה זאת אומרת? כל מה שאנחנו שומעים, לשריין בליכוד נוסח סטייל אלי בן דהן, מישהו מתוך האיחוד הלאומי וכולי, הדברים האלה מועלים כדי ש... אבל לא בטוח שהאיחוד כזה יביא... אתה יודע, יביא את המנדל. לא בטוח. אולי זה גרע את הארבע מנדל של חסר. לא, אז יכול גם, אתה יודע, חולים בוחרים שעכשיו מצביעים בצלאל, לא להצביע בצלאל סמוטריץ' בגלל בן גביר, אני מעלה פה השערה, אני לא יודע. נתניהו רואה את הסקרים שאנחנו רואים. וראינו סקר... הוא רואה סקרים גם... יותר אפילו. אבל אנחנו רואים גם סקר של ערוץ 12 אתמול, גם סקר של ישראל היום ביום שישי. בצלאל סמוטריץ' לא עובר כרגע. הדרך היחידה שהוא יעבור, ולא רק שהוא לא עובר, אלא שהוא מפיל איתו את כל גוש הימין, 59 ושני הסקרים לגוש הימין. כדי שיהיו את הארבעה האלה, נתניהו צריך שהוא יעבור. כדי שהוא יעבור, הוא צריך כמה שיותר למקסם את הפוטנציאל שלו, ושלא יאבד קולות. אבל יכול להיות שזה לא יגיע לתקרה. מתי, בסופו של דבר יש לך גם את עוצמה, אז לא מתכנס, עוצמה, נועם, בית יהודי, לא יודע, אלי ישיים, בסופו של דבר, כל אלה לא מגיעים לארבע מנדטים. הם מגיעים. בוא נגיד, משפרים את הסיכוי, נכון, אבל הם משפרים את הסיכוי באופן משמעותי, אם כולם רצים ביחד. הדברים האלה גם ניכרים בסקרים שנתניהו רואה, שביחד יש הרבה יותר סיכוי. בן גביר הצליח להביא 17 אלף קולות בבחירות, כשהיה ברור שהוא לא עובר את אחוז החסימה, שהוא רץ לבד. ה-17 אלף קולות האלה הם קריטיים, נתניהו צריך אותם. הם לא בנה על ימין. חצי מנדט. הנה, יש לו כאן...
נכון, יש לו 14 בקסה. אין בעיה, זה לא מספיק. לא מספיק לו, גם ל-59? לא, הוא צריך 61, זה לא מספיק, הוא צריך את הארבעה של הימין. של הימין, מימין לימינה. כן? אני רוצה לשאול אותך, אם כבר התחלנו לדבר על ימינה, ואולי תכף יציגו לנו את זה כאן על המסך, דברים שבנט כותב היום, נתניהו הפך את הפוליטיקאים החרדים משותפים לבעלי הבית של המדינה. בנט אומר את זה על החרדים. אגב, יש לנו שיחות בעניין הזה, זה לא פעם ראשונה שבנט תוקף את החרדים. בממשלה שנרכיב והפוך את זה חזרה, הממשלה שכפופה לכלל האזרחים תהיה בעלת הבית, החרדים יוכלו להיות שותפים. הנה, אנחנו רואים את הדברים על המסך. כן, בנט לא מחויב לחרדים בשום דרך ושום צורה. יש לא מחויב ויש להגיד את האמירות האלה, מה? עכשיו, להצטרף לאיזשהו חגיגה שיש נכון, עכשיו. נכון, אז יש חגיגה. וכשיש חגיגה, כולם רוצים לקחת נתח בדבר הזה. יש סנטימנט אנטי-חרדים מאוד מאוד חזק, שנתניהו אגב משלם מחירים, וראינו רק שבוע שעבר, לא ראינו סקר אחרי ההלוויות של אתמול, אבל כן ראינו סקר אחרי ההפרות שהתעסקו בהם בשבוע שעבר באופן מאוד אינטנסיבי בתקשורת שהם פתחו מהדורות, איך הליכוד יורד, פתאום מ-30-31 ירד ל-29, ומי עולה באופן עקבי ומתמיד? יאיר לפיד. אז ראינו את גדעון סער מצטרף לחגיגה, ועכשיו אנחנו רואים את נפתלי בנט מצטרף לחגיגה, וזה לא מפתיע. כאשר השיח הוא שם, והשיח הוא חזק מאוד שם. אבל למה השיח שם, אבל בסופו של דבר נמצא? כי ההתנהלות של המגזר החרדי, לא כולו, אבל חלקים ממנו, מביאים את זה. זה הם עושים קמפיין בחינם לליברמן ולפיד. אני חולק עליך, זה תקשורת. כי תקשורת שמציגה בעלי עסקים שפותחים את החנויות בניגוד לחוק, איזושהי מחאה לגיטימית. גיבורים. מחאת העסקים. ושרון חולדאי אומר, אני אפתח את התרבות, אז הוא גיבור. כן, הוא גיבור. גם החברה החרדית, בסופו של דבר, זה שהיא לא מוקיעה את ההלוויות שהיו אתמול. הוציאו אתמול רבנים התנגדות לזה שיבואו ללוויות. תראה, יש הפרות, הפרות האלה צריך להגיד שהם לא בסדר, כמו שמלכיאלי אמר, הם לא בסדר, זה דברים שבסופו של דבר כולנו משלמים מחירים, אבל הדברים הם מאוד מועצמים בתקשורת. ב-2009 זה היה הגיוס, אתה זוכר? חוק הגיוס. שאול מופז פרש מהממשלה בגלל שהוא רצה לקדם את חוק הגיוס. על זה, כן, על חוק הגיוס, כולם דיברו על הדבר הזה, שוויון בנטל. 2013, לפיד הגיע לקואליציה, לממשלה, בכלל לפוליטיקה, גם הוא ניסה על גב של מסר אנטי-חרדי. כל פעם הסיבה משתנה, אבל הקמפיין נמשך, התקשורת ממשיכה, וכל פעם שיש לה הזדמנות, היא הולכת על זה. ישראל כץ, אתה זוכר, הפגנות על הגשר בשבת, נסיעות בשבת. גשר יהודית. וכל הדברים האלה, בדיוק גשר יהודית. כל פעם זה נושא אחר. ועכשיו זה שוב... טוב, חברים, אני רוצה להראות לכם קטע קצר. חברת הכנסת לשעבר מירב בן ארי הצטרפה היום ליש עתיד. בואו נראה דברים שהיא אמרה בעבר. אחד לגברת פנינה תמנו שטה, שממפלגת יש עתיד עם שר האוצר הכושל ביותר, להזכיר לכם רגע שבקדנט... לא, זה לא יכול להיות. תשמעי, כשאת דיברת, אני ציפיתי שתציגי מה עשיתם למען המדינה. וכל מה שעמדת זה אמרת מה פסלו, אכלו לי, שתו לי, זו לא אידיאולוגיה. היחידים, אתם הייתם שר אוצר ושר רווחה. שר אוצר ושר רווחה, תבדקו בגוגל בקדנציה השנייה, שקל לא עלה לקצבאות הנכים. תשמעי, קודם כל מירב יודעת... לא הייתי יכולה להגיד את זה יותר טוב. נועמת טוב. מירב יודעת לקחת את ההצגה. אבל היא תגיד את זה, היא תגיד דברים אחרים עכשיו. היא עכשיו עם יאיר לפיד, קשרה את... תשמע, זה מגוחך, אתה יודע? אין לי בעיה, תראה, כל פוליטיקאי אומר דברים, אחר כך חוזר בו, בסדר, זה הפוליטיקה. אבל הם פשוט קופצים ממפלגה למפלגה. זה נהיה איזשהו בלון. אנחנו רואים עכשיו את ניסן קורן, שפשוט זה התפקשש לו, ניסן קורן, אחד מספר 2 של לפיד. בוגי גם התפקשש לו לגמרי, רצה ללכת עם אחרים. זה נראה זיה. וזה הזוי, וזה הזוי, כי אנחנו רואים איך הדינמיקה שם, הגמישות שיש לפוליטיקאים, לא הייתה ככה. שהמציאו את החוק הזה שמונע קלנטריזם, כן, היה על שם בן אדם, כי אז היה כל כך חריג, אגב, זה לא היה בכנסת, זה היה בכלל במועצת ירושלים, אבל זה היה כל כך חריג שעשו חוק על שמו ועוד קלון עד לרגע זה. אתם זוכרים את המיצובישי של גולדפר? כן. האירועים האלה הם דבר, נעשו דבר של השגרה. הם היו מפץ. בגלל שהם פריימריז, באמת, יכול להיות בגלל שהבוחרים, הם לא רגילים, אתה יודע. לגמרי. לעבוד בשביל... מדי תוכפל, תבוא יותר, תודה שבאת לאולפן, וגם זכית באולפן חדש היום, אמרנו את זה כבר. פרסומות, חברים, עוד עניינים מיד אחריהם. ח
חזרנו, חברים, קינלי טורפז מצטרף אלינו, שלום, יש עתיד. שלום, אחר צהריים טובים. קינלי זה שמך, נכון? זה כינוי. שמע, זו שאלה מתבקשת. כן, כולם שואלים אותו את זה על הקינלי. שם האמיתי שלי זה משה, נכון, קינלי זה כינוי, ילדות, מלווה אותי הרבה שנים. תן אחרי שם. בוגי פרש היום, זה לא, אולי לא. לא, יש הרבה, ביבי, בוגי, בוז'י. זה נכון. אגב, כל האימא שמון מוזרי, בוגי פרש, אולי יש גם מחשבות פרישה? אני מקווה שגם ביבי יפרוש. כן? תגיד, זה הציפייה? זו הציפייה. טוב, מה, יש עתיד, אתה צריך להגיד את השנים במפלגת יש עתיד. אני שלוש שנים ביש עתיד. אתה מלווה את לפיד תקופה ארוכה. נכון, נכון. התאכזבת לו להיכנס בכנסות הקודמות? לא. לא, עבדתי קשה. אני חושב שיש עתיד זו מפלגה שמאמינה בח"כים חרוצים שעובדים קשה. אמרו לי, תבוא, תוכיח את עצמך, בסוף תהיה, והנה... אבל ראינו איזה פלטה היום עם חברת כנסת לשעבר שנכנסה ואמרה דברים לא טובים על שר האוצר לשעבר. שמעתי, אנחנו שמחים על מירב בן ארי מאוד. היא גם ח"כית חרוצה, עבדה קשה בכנסת, חוזרת אלינו, זה בסדר גמור. איזה מקום תשובץ ברשימה? מקום טוב. מקום טוב? כן. אתה תהיה בכנסת הבאה? אני חושב שכן. בעזרת השם. בעזרת השם תמיד. רגע, עכשיו תגיד, איך אדם דתי מוצא עצמו בתוך יש עתיד? אז קודם כל זה בית חם. המון, יש לנו 152 ראשי מתות, רבים מתוכם דתיים או מסורתיים. כשהצטרפתי, אלעזר שטרן קיבל אותי בידיים פתוחות. חנך אותך. והיופי הוא באמת שיש מקום גם וגם. זה מה שחיפשתי. אני גדלתי בבית דתי, ציוני דתי, אני גר בכפר ציון היום. תמיד אמרו לי, אל תהיה רק עם אנשים כמוך. תחפש חיבורים. זה מה שאני עושה בכנסת. אבל בכל זאת, מפלגת יש עתיד, היה שם את קמפיין נגד החרדים. היום התפללתי מנחה, בחדר של יו"ר ועדת הכספים גפני. כן. והיה שם גם חבר כנסת משס, ינון אזולאי. כן. בסופו של דבר, קודם כל בכנסת כולם יודעים שהחיבורים הרבה יותר טובים. לחלוטין. מבאמת, ממה שזה נראה בחוץ. ודבר שני, אני באתי כבן אדם של חיבורים ליש עתיד. גם זה המקום שלי במפלגה, וגם זה המקום שלי, אני מאמין בכנסת. אני רוצה, ואני מאמין, שיאיר לפיד ירכיב את הממשלה הבאה, וכן, החרדים, שפויה וליברלית, לא צריך להפחיד. זה יש מקום גם לחרדים. תגיד, בתוך המפלגה של יאיר, בתוך הקואליציה של יאיר לפיד, יש מקום גם לחרדים? אני מקווה שכן. אין סיבה שלא. יאיר אמר כל הזמן שאנחנו לא פוסלים אף אחד. ותראו, חבל בעבר את המפלגות החרדיות, זה שעכשיו הוא משנה קצת את ה... זה לא עכשיו. יש עתיד עוברת תהליך 9 שנים של התפתחות, אולי התבגרות, להיות מפלגת שלטון, זה אומר שאתה לא פוסל אחרים, למעט כאלה שיש להם כתב אישום. אתה שומע מלפיד שיש סיכוי שהוא יישב עם החרדים? כן. ואני שוב אומר, אנחנו לא נשב עם ראש הממשלה שיש לו כתב אישום, או עם אדם שנאשם בפלילים, גם הוכחנו את זה בעבר. אבל כן, אנחנו פתוחים. מי שיהיה עם הקו שלנו, אני חושב שהרבה מאוד מפלגות ימצאו את עצמם. אתם משותפת אגב? אני חושב שבתנאים מסוימים, חלקים מתוכה, זה אפשרי. זה אפשרי. איזה חלקים? תראי, אני מעריך שלא אחמד טיבי. אני מעריך שמי שיבוא אל מפלגה ציונית, תראו מה, ביבי ידע להשתמש יפה מאוד במנסור עבאס. הוא לא ישב איתו בממשלה. הוא לא ישב איתו. יש פה הבדל קריטי. ויחד עם זה הוא השתמש בקול שלו מצוין שאת צריך אותו. אני אומר, חלק מלהיות מפלגת שלטון זה להוביל קו, להוביל אידיאולוגיה, ולומר מי שרוצה שיצטרף, אני לא פוסל. אתם, אז מי, תגיד לי, מי ברשימה המשותפת, אתם יכולים לשבת איתו? אני לא יודע. אני אומר בלד, חדש, אני אומר בחנות, אני לא יודע. אני לא יודע. מי שיהיה מוכן לאמץ את הקווים של ממשלה שפויה וליברלית, ניהול כמו שצריך, יושר דרך וחיבורים, יהיה איתם? אני חייב להגיד משהו על החיבורים הזה, כי אתם רוצים להרכיב הרשימה שמדברת לכל עם ישראל, בלי חרדים, אני לא רואה שמועמד חרדי, אני לא רואה שמועמד ערבי, כל מי שאתם, אתה יודע... מה שאתה אומר לא, אני אומר כן, אני אומר שוב, מי שבא ומתיישר עם מפלגת מרכז, שבא ואומרת ניהול לגופו של עניין, לא, נטפל כמו שצריך בקורונה, נטפל בכלכלה, כן, אנחנו רוצים שאנשים יהיו שווים בתוך המפלגה שלנו, אנחנו רוצים שאנשים יתרמו את שלם לנטל הישראלי, כן, כמו שאני שרתתי ועדיין משרת במילואים, אתה יודע, סגן אלוף גם היום באוגדת עזה, אני הייתי מעורב, יד ביד, גייסתי 1,000 חרדים לצהל. גבעתי צנחנים שרצו. אתה איש ההתיישבות גם. נכון, אני גר בכפר עציון, אני שומר בשבתות במטעים שלנו כדי שלא יגנבו. אבל אני זוכרת התבטאויות של לפיד, שהוא מדבר על פינוי 70-80 אלף יהודים מבתיהם. או שזה היה 80-90, יכול להיות. ואיפה פגשתי את יאיר לפיד בפעם הראשונה? הוא חנך את אבן הפינה לשכונה שנבנית מול הבית שלי. מה זה מלמד? בתור מה? בתור יור יש עתיד, לפני 4 שנים. אוקיי. מה אני מנסה לומר? שבסופו של דבר, הפרקטיקה של חיים, מפלגת שלטון צריכה להוביל. אז אתה אומר, תראה. להתיישר אליה. יש לנו קווים אדומים, יש דברים שאנחנו אומרים לא. מה הקווים אדומים של יש עתיד? קודם כל, יושר מידות. לפני הכל. אדם שנאשם בכתב אישום, אין לו סמכות מוסרית להוביל את המדינה. אמר את זה ביבי נתניהו על אולמרט לפני 13 שנה. למה? אתה רוצה להגיד לי שיש פה יועץ משפטי? איש שכפוף למערכת, שמחליט שיש כתב אישום, ואז ראש ממשלה צריך להתפטר. אני רוצה להגיד כי החוק אומר אחרת לגמרי, וגם הדמוקרטיה אגב. אני רוצה להגיד לך שהעובדה ששלוש שנים אין תקציב מדינה, ובמשבר הקורונה, ובמשבר הקורונה... דיברנו על כתב אישום, הגענו לתקציב. אבל זה בדיוק זה, למה? כי החלטות הן לא ענייניות. כי כשאדם חושב,
מה יהיה לו במשפט בשמיני בפברואר, הוא לא יכול לנהל את המדינה. בינתיים, מי שמנהל את משבר הקורונה, זה לא יאיר לפיד, אתה יודע. זה נכון, בצער. אגב, לפיד יכל להצטרף לקואליציה, להגיד, אני, כמו גנץ, נושא את הנטל, ואני, יש פה מלחמה, ואני צריך לתת במלחמה. אמת, הוא יכל, ואז היה מועל באמון הבוחרים, כשהוא רץ ואמר, אני לא יושב תחת ראש ממשלה עם כתב אישום, הוא עמד בזה כשאחרים זיגזגו. גם בשעת חירום לאומית שבה יש מגפה משתוללת ברחובות. תשמע, אני ידעתי לפני 8 חודשים ואמרתי לרעי בכחול לבן, תקשיבו, הוא ירמה אתכם, הוא לא ילך איתכם, הוא ימצא את הדרך להוציא, אתם חושבים שסגרתם הכל, עובדה שלו, והנה מה קרה, הוא רימה אותם, הוא סובב אותם, הוא לא העביר תקציב מדינה בשנה הקשה ביותר מאז קום המדינה, קרוב ל-5,000 הרוגים, אנשים מתים כי אין תקציב מדינה. מתים, זו האמת. תגיד, אתה בא מתחום החינוך. אני בא מתחום החינוך. מה אתה רוצה לקדם בחינוך? וואו, המצב שלנו נורא. אתה יודע, אולי אם תהיה שר חינוך וכו'. דיברנו לפני השידור, המצב שלנו נורא. קודם כל, מערכת החינוך הגיעה למשבר הקורונה, להבדיל ממערכת הבריאות שהגיעה מורעבת, מערכת החינוך הגיעה עם מספיק כסף. הבעיה במערכת החינוך זה לא כסף. הבעיה היא ניהול קלוקל, אחיזה חזקה מדי של משרד החינוך במערכת, אין אוטונומיה למנהלים, אין לימודים מקוונים, כל המערכת במשבר, גם הערבית, גם החרדית, גם הפריפריה, אנחנו לא יכולים ככה, לא יכולים להמשיך ככה. אבל היית חלק במערכת הזאת לפני 3 שנים, היית אמת, מנהל מנחי. אמת, ובמקום שלי אני חושב, תשמע, אני הקמתי את 11 בתי הספר החרדים הממלכתיים הראשונים במדינת ישראל. אני עשיתי בתוך מערכת החינוך לא מעט על חיבורים בין יהודים וערבים, וחרדים וחילונים, זה מערכת החינוך הארצית היום לא עושה, והאמת היא שהמשבר שלנו בחינוך באמת הוא הכי קשה שיש. זה התיקי שאתה רוצה... אמת, אני אמרתי איש של חטא, חינוך וחיבורים. אני אלך איתך לשינוי, אבל של המערכת. כן. של המערכת, כי המערכת זה... אני מסכים לך. אתה יודע, יש את הדבר הזה שמראים תמונה של כיתה בשנת 2021, ותמונה של כיתה בשנות ה... לא יודעת, 30-40. צודקת, אותו דבר. לא השתנה כלום. לא השתנה כלום, ונהיה יותר גרוע. למה נהיה יותר גרוע? הגענו לקורונה, אין מחשבים לילדים. אתם יודעים שהיום יש 200,000 מורים... אגב, חילקו אלפים, עשרות אלפים. ועדיין חסרים מאות אלפים. אתם יודעים ש200,000 מורים בישראל? אתמול הייתי במועצה אזורית אשכול. כן, ושדות נגב, ביקור בעוטף עזה. אומר לי ראש המועצה, דרך אגב חבר ליכוד, קניתי לאשתי מחשב, כך הוא אומר. סליחה, אשתו מורה, למה אשתך צריכה שתקנו מחשב ולא לקבל מזרד החינוך? משה קילי טורפז יש עתיד, תודה שהתארחת את זה. תודה רבה, ואנחנו נעשה פה זריחה חדשה, שמש חדשה. שמע, בעזרת השם, אני... שמש חדשה זה קצת מושג קומוניסטי, אתה יודע, זריחה. אני נגמר הרעיון, אני רוצה לדבר איתך על אורלי לוי אבקסיס. מה, את חושב שהיא תשוריין בליכוד אגב? כן, תשמעי, כרגע, למרות שהיא לא מביאה הרבה 0.1 בסקרים, אבל יש לה הרבה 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 יכולות, אתה יודע, את מביאה איתה איזשהו מטען, הדר ליכודי כזה, אתה יודע. אבל אולי, קודם כל, אתה יודע, יש שם... אבל היא עברה, את זוכרת, היא התחילה בישראל ביתנו, עברה לה... למרץ, עבודה, נכון כל זה? כן, אבל אתה יודע, יש איזה יועץ פוליטי שצייץ איזה משהו בקשר של זנות, בלי בושה, כן? יש עוד פוליטיקאים שעשו את הדבר הזה. מה שעוברת אורלי לוי בקסיס השרה, זה מתקפה שאף אחד בפוליטיקה היום לא עובר, במיוחד נשים. והנה, ראינו את בן ארי וכו'. בגלל שאישה יותר נוח להגיד לאנשים ככה, באמת? כי אישה וכי מזרחית. אבל, תשמע, בעניין הזה אני אומרת, מעבר לכל ה... אתה דיברת על אלקטורט וכו', יש פה עוד עניין עמוק יותר, של הסיפור, שאם נתניהו משריין אותה, הערכה שלי, ראייה פוליטית של הדברים, אתה יודע, בסיבוב הבא עם נתניהו יצטרך אנשים שיערקו מכל מיני מפלגות, ובו, זו אופציה קיימת על השולחן, אנחנו יכולים לראות את הדבר הזה, דווקא בגלל שריון של אורלי לוי אבקסיס, דווקא הדבר הזה יכול לקרות. אני לא חושב, אורלי לוי אבקסיס היא לא בהכרח... מישהי שתביא את השינוי הענק, הגדול, משהו מאוד משמעותי, כי בוא נגיד, המנדטים, לא, אבל ההבדל בין ה-29 ל-30 ל-40 מנדטים של הליכוד. תחשוב טקטית פוליטית, אם נתניהו משריין אותה, ואחר כך במערכת בחירות הקרובה להרכבת הממשלה הוא יצטרך כל מיני עריקים, זה יכול פתאום להגיד, הנה חבר'ה, אורלי לוי קיבלה מקום. בואו, אתה יודע, בעתיד... נכון, אבל מצד שני, את צריכה להסתכל, הרי ביבי עכשיו נלחם מאוד חזק, לא על אורלי לוי אבקסיס, מה שמעתי ממנו קודם, על בצלאל סמוטריץ' של 4 מנדטים האלה, שהוא מנסה לגרד, את זוכרת שהוא אמר, אני לא מתערב איך השמאל מחלק את המנדטים שלו, הוא בהחלט מתערב איך הימין מחלק את המנדטים שלו. טוב, אתה רוצה להציג את הרעיון הבא? תראה, יש שם פריימריז בעבודה. יש לך פריימריז ואתה נמצא פה? מה נעשה? שלום ליהודה לוינגר. טוב, זה...
אתה יודע איזה במה מפוארת, הוא זכה. לא, ערוץ 20 הבית של מפלגת העבודה. יהודה לוינגר, שלום. אגב, מירב מיכאלי נראה לי שהיא אחת הפוליטיקאית שמתראיינת כאן הכי הרבה, בתוכנית הזאת ספציפית גם. נכון. ברוך הבא, קודם כל. יהודה לוינגר. מתמודד בפריימר אצל העבודה. אגב, איזה יופי, יש 63 אנשים שמתמודדים. זו חגיגה לגמרי של מפלגה שיש בפריימרי. זה כיף, זה אנרגיות, זה קשה, זה הרבה טלפונים שכנועים, אבל עושים את זה. כן, אתה אופטימי? כן, למה לא? מתי, נשב אני... תראה, אני אגיד לך למה לא. אני מאחד לך את כל הטוב, אבל אתה יודע, מתוך 63 אנשים, ייכנסו אולי ככה, אני אהיה לארג' איתכם ארבעה. בנוסף למיכאלי, ואולי מיכאלי גם תשריין, אני לא יודעת. זאת אומרת... קודם כל, מי שרד, זה לא בכלל בשביל לרוץ לכנסת, כן? זה לא מסעת חיינו של כולנו, זה בסופו של דבר זה כן להיאבק ולדרבן ולהביא אנרגיות למפלגה, להראות נוכחות, שזה גם היה חלק מהסיבה שאני רצתי, כמובן, בסוף המטרה היא גם להיות חלק מהמפלגה בכנסת, אבל בסוף זה הביא הרבה אנרגיות חדשות, אז למה לא? רגע, תשמע, אני רואה אותך, אתה בחור דתי עם כיפה... לא, אמרתי את זה יהיה בוטה מדי, טוב שאתה פה, דובוב. לא, הנה, אני חוץ פוליטיק קורקט. מה אתה מחפש במפלגת העבודה? לא, אבל זאת השאלה ששאלת לפני רגע את... תשמע, קינלי אומר... יש לו שאלה אחת על הדף, סתם, אני צוחקת, אני צוחקת. לא, אני אומר לך, קינלי, הוא אומר, אני מפלגת מרכז, אז אני יכול למצוא. העבודה היא שמאל, מדיני, חברתי, זאת אומרת, איך אתה מוצא את עצמך שם בתוך כל הסיפור הזה? קודם כל, מי שכיפה סרוגה יכול מאוד לזדות עם הרבה ערכים של מפלגת העבודה, זה לא סוד, היו תמיד כיפות סרוגות במפלגת העבודה, כי הייתה מפלגת שלטון, מתאימה לחילונים, חרדים ודתיים, אין שום סתירה. ואני חייב לשאול אותך, למי בחור דתי או בחור דתי יכולים להצביע היום? למה המפלגות של הציונות הדתית עושות משהו למען הציונות הדתית? יש איזה סדר יום? תראה, המפלגה הנוספת שיש בה אישה שעומדת בראשה זה הבית היהודי, צריך להגיד את הדבר. אז אני אומר שחגית משה היא משהו מרענן וזה יכול להיות גם שיהיה שונה, ואני חושב שיש לה הרבה מכנים משותפים מרב מיכאלי. אבל פרט לזה, בשנים האחרונות, אם זה היה בהנהגת בנט סמוטריץ', הם לא עשו שום דבר שקשור לציונות הדתית, הם לא... הם התעסקו יותר מדי בקורונה ובבתי המשפט, ולא עשו בדברים טריוויאליים שאתה... אז בוא, אתה יודע מה, אז בוא נלך. בציונות דתית בתוך מפלגת העבודה, כשתיבחר, עזרת השם, זה יהיה הטיקט שלך? אני אחד הדברים, גם כבחור דתי, אמנם אני רוצה להוביל גם תחבורה ציבורית בשבת, אבל חוץ מזה, אני כן, אני גם רוצה נגיד לבטל משחקי הכדורגל בשבת, שזה נגיד חילי טרופר, שר הספורט, לא הזלגת בזה בגלל הכיפה שלו, שלא יגידו שהוא עשה את זה. ומפלגת העבודה זה הפלטפורמה, אני באמת שואלת. כן, יש חוק שעות עבודה מנוחה, שלא עבודו שבת, ולא רוצים לכפות על עבודה בשבת, אז זה פרופר, מפלגת העבודה, למה לא? ותגיד, כל העניין הזה של פינוי יישובים, הקמת מדינה פלסטינית, איפה אתה בעניין הזה? אנחנו חותרים לשלום, זה לא סוד, נגיד, היא לא צריכה להסתיר את זה. שלום עשינו גם בלי לפנות יישובים, הנה, ארבעה הסכמים. ואנחנו, אני שלעצמי לפחות מחמיא מאוד, זה הישג עצום, ואם אנחנו מדברים על הבעיה הפלסטינית, שלעצמי, אני לא רואה את זה בתור ויכוח על אדמה, אני לא צריך שיעורי היסטוריה, יש פה בעיה של כיבוש. 2 מיליון אזרחים פלסטינים, שאנחנו לא נותנים להם פשוט... מה, יהודה ושומרון זה כיבוש? זה העמדה שלך? כיבוש לא בא בגלל המדינה והשטח. אני כן חושב שזה שייך לעם היהודי וארץ ישראל. אבל יש פה פשוט סיטואציה של מעל 2 מיליון אזרחים שאתה... זאת אומרת, אפשר לוותר לחלקי הארץ? כי יש שם פלסטינים, זה מה שאני מבינה ממך? אבל אני לא אמרתי בכך שהפתרון הוא פינוי יישובים. כל קונסטלציה שתהיה היא מבורכת. אבל מבחינתי, האישי הוא לא האדמה. אני לא אומר זה האדמה שלהם, אני אומר האדמה היא שלנו. ופשוט כרגע יש לך 2 מיליון אזרחים שאין להם גבול משלהם, אין אפילו מטבע משלהם, לא יכולים לעשות כלום, וצריך איזשהו לעשות איתם משהו, או שנפרד מהם, או שנאכל אותם. אבל הטיעון הזה לא מחזיק מים, כי גם לי יש שטח אדמה באיזשהו מקום, אז עוד שמישהו יושב שם כרגע, נגיד, טוב, אז יאללה, אני אוותר על השטח הזה, ואני... תמיד שבא מישהו מהשמאל להתראיין, תמיד זו השאלה הגדולה, פינוי יישובים. נראה, אתה לא תשאל את כל אנשי הימים שהיו פה שתחתם... בוודאי שכן. פונו יישובים. בוודאי שכן. אבל הם עדיין יגידו שזה... אני לא עושה להם חיים קלים. לא, אבל... אני אגיד לך משהו. בסופו של דבר, הרי הוויכוחים מתכנסים לכלכלה, למדיני, זאת אומרת, לפינוי יישובים, ו... אתה חושב שבחירות האלה יהיו על המדיני? אני לא חושב, זה יותר הפירק, זה יותר העניין של הכלכלי והקורונה. משפטי אולי. משפטי גם יכול להיות. אתה גם חושב שראש ממשלה עם כתב אישום צריך להתפטר? למרות שהחוק אומר הפוך לגמרי? לא. לא. כל אחד הוא חף מפשע, נתניהו גם מביא הסכמי שלום. זאת אומרת שאם אתה עכשיו יושב עם... לא נגד בנימין נתניהו. אם אתה יושב עם מרב מיכאלי במפלגה, אתה אומר לה, אולי נעשה מעשה שמולי פרץ, ניכנס עם נתניהו. יכול להיות. מרב מיכאלי יאמר לזכותה, לשימי לב שהיא אף פעם לא אמרה, אני אנטי ביבי... היא אמרה, אני לא יושב איתו. היא אמרה, אני לא יושב איתו בגלל קונסטלציה הספציפית של כתב אישום, והממשלה הספציפית אותי עם גנץ בגלל השרים, יותר מדי שרים, שחיתויות וכל מה שתוציא. איפה לא אמרה, אני שורפת את ביבי לעומת אולי אנשים אחרים שיגידו, איתו אני לא יושב בגלל העמדות שלו.
מפלגת עבודה היא מפלגת שלטון, היא רוצה להוביל, אין סיבה שלא תהיה בממשלה, אין סיבה שהיא לא תהיה המובילה בממשלה. המובילה בממשלה? כרגע, אתה יודע, את לא מתכנסת לסקרים כל כך. יהודה, מתי אנחנו נדע תשובות? היום בשבע נסגרות... אז עשר, איך מצביעים באמת? אפשר להצביע באינטרנט, אבל יש גם איזה כמה קלפיות בודדות בשביל המבוגרים. שאוהבים להחזיק פתקים של פעם. אני רוצה להגיד משפט, אפשר לסיים? צריך, בוודאי. משפט סיום. אני ראיתי דברים שאומרת חגית משה, הבית היהודי, היא ומרב מיכאלי יכולות להיות ביחד הרבה שיתופי פעולה, מלבד שהם שתי נשים של הפוליטיקה, יש להם המון דברים שהם יכולים להוביל ביחד, ודברים שקשורים ממש לציונות הדתית, ואתם תראו שזה גם יקרה. איש של חיבורים, כמו קינלי. ברשותכם אני אגיד עוד משפט על מה שקורה עם מרב מיכאלי, הפתעה מאוד גדולה, מפלגת העבודה, מה שהיא עושה שם עם מהירת המפלגה, יש עכשיו סוג של הייפ, זה כרגע בסקרים 5 מנדטים, זה יכול ליפול, זה יכול גם לעלות. ואגב, אני לא חושבת שחולדאי צריך, היא לא צריכה להיכנס עם חולדאי, בטח לא להיות מספר 2 שלו, אני חושבת שהיא מביאה, באמת, אני לא מסכימה איתה על שום דבר, אבל היא מביאה משהו אחר, משהו רענן מאוד לפוליטיקה, ולא עוד פעם, הדמויות העייפות האלה והמנופחות מאגו, זה קצת משהו אחר. נראה לי שהיא בין הבודדות שצמחתי שעברו את אחוז החסימה מהשמאל. חברים, פרסומות, יש לנו עוד דברים, אם תרצו יהיו איתנו, יש להם קמפיין חדש ועוד דברים, מיד חוזרים. כן, חזרנו, אנחנו רוצים עכשיו לדבר עם יהודה שרבני, שלום. אהלן, ערב טוב. יהודה, רכז השטח של תנועת אם תרצו, ויש לכם סוג של קמפיין. נכון, למה לא זה קמפיין? הזמן לתואר הבחירות, אתמול גם חטפנו במחאות בראש, בטוויטר, כן. הרבה אנשים שמתיימרים להיות עיתונאים, שאלינו סך הכל עובדה, שאובזי פוגלמן, מי שהולך לעמוד בראש הוועדה המרכזית לבחירות, הוא בעצם בוגר קרן וקסנר. צריך להגיד, עברנו... רגע, שנייה לפני קרן וקסנר. עברנו את מלצר, דיברנו על כל הדברים, נכון. כל ההתנהלות שם, עקבנו אחרי הדבר הזה. אחריו היה גם את הנדל, לדעתי, גם היה. אז עכשיו עוזי פוגלמן עומד בראש ועדת הבחירות, ומה אתם אומרים עליו? אם אפשר לראות את התמונה תוך כדי הפוסט... ניגע בעוזי פוגלמן, ואחרי זה ניגע בזה. לא, יכול להיות שהוא בן אדם בסדר גמור, אבל אנחנו יודעים בתקופה האחרונה, בכלל אנחנו יודעים להתגברות. של השיח סביב הידעתם, השופט עוזי פוגלמן, בוגר קרן וקסנר, הוא השופט שעומד בראש ועדת הבחירות. מה זה קרן וקסנר הזו שככה מפחדים ממנה? למי שלא יודע מה זה קרן וקסנר, קרן וקסנר זאת הכשרה במדינה זרה, בארצות הברית, שמי שמימן אותה ומי שעמד מאחוריה זה אפשטיין, ומי שגם עזר לו... סליחה, רגע, יהודה, אני רוצה להיות מאוד מדויקת פה. היה תקופה שאפשטיין העביר כספים לקרן וקסנר, בעבר, לא, אני יודעת למה זה, אנחנו נדייק בדברים האלה. קרן וקסנר מאושרת על ידי הנציבות בשירות המדינה, אבל יש לנו טענות על, אנחנו לא יודעים מה התכנים שעוברים שם, אנחנו לא יודעים איך ממיינים את האנשים. שזה אחד בפני עצמו, צריך לומר, הרבה אנשים שהם גם אנשי שמאל עברו בקרן וקסנר, עוברים שם מכשרות, ואנחנו חושבים שהציבור צריך לדעת את זה. אם ניתן דוגמה, מלצר, אם הוא היה עומד עכשיו ברשות הוועדה המרכזית לבחירות, אנחנו היינו מציינים שהוא התמודד במפלגת העבודה ב-2006. אלו נתונים... גם אנשי ימין אומרים שם בקרן וקסנר? אני לא חקרתי את זה לעומק, אני חושב שהרמטכ"ל אביב כוכבי גם עבר בקרן וקסנר. צריך להגיד, זה האנשים שנשלחים שם, יש באמת כל מיני, אבל במהות קרן וקסנר, אנחנו לא יודעים את התכנים, אנחנו רק יכולים... לשער, קיבלנו איזושהי חשיפה לתוך הדבר הזה, אותה הכל אמרנו, שם מוסתר, הכל היה קשר הקלעים, עם אפשטיין יש שם בעבר אינטרסי, וכו'. מישהו משלם על זה כסף, אבל זה לא האישו המרכזי, היוזמה לתואר הבחירות, היוזמה של אם תרצו, הגיעה מתוך הצורך, מתוך השטח, אנשים אמרו לנו, אנחנו רוצים להיות אקטיביים במערכת הבחירות, אנחנו רוצים להשפיע, ואנחנו באים אם תרצו, ויערה יודעת את זה, אנחנו פועלים כמעט בכל מערכת בחירות על השיח, פועלים על המהות, לעלות דברים שהם דברים מהותיים וערכיים. והאנשים שלנו, הקהל שלנו, רצה שניתן לו פעילות, רצה שניתן לו לעשות משהו, ואנחנו חשבנו איך אנחנו לוקחים את חוקי המשחק והם משתמשים בהם, ומכניסים אנשי ארץ ישראל, אנשי אם תרצו, שהם אנשים טובים, אנשים ישרים שרוצים להשפיע. כתבתם על עוזי פוגלמן גם בפוסט שלכם, שהוא הכשיר את התמודדותה של תומכת הטרור, היא ביזבק לכנסת, הוא ישב בהרכב, אני מניחה, זה לא הוא לבדו. צריך לסמוך קודם על עצמו, הסתרפו לו, אז מה, אתם רוצים להחליף את פוגלמן? לא קראנו להחליף, הלוואי והיו מחליפים לשופט אחר, אבל כנראה גם אין שופט אחר שהוא טיפה, יש לו טיפה אובייקטיביות ולא... לא מכניס את הדעות הפוליטיות שלו. אתה טוען שכל שופטי בית המשפט העליון אין אחד שם של אובייקטיבי? זה המספרים אומרים, וזה הפסקי הדין שלהם אומרים, לא אני צריך להגיד את זה. והציבור צריך לדעת מזה. אנחנו עושים את העובדות לציבור, לא שיקרנו, אמרנו את האמת.
פוגלמן הוא בוגר קרן וקסנר, ואם אנשים מתחילים להגיד, למה אתם מציינים את זה, סימן שיש פה משהו חשוד, כי אם הכל היה אתי והכל היה טהור, לא היו אומרים שום דבר. אגב, מה הבעיה לכתוב עובדות על, אני אולי... לא, אבל מה אנחנו חוששים? מה אתה חושש שיקרה? אני אתן לך דוגמה קטנה. מלצר, בכמה פעמים האחרונות שהוא היה, שהוא עמד בראשות הוועדה המרכזית לבחירות, יש את המנדט העבוד של עמית הלוי, שהוא עד היום נלחם, האם הוא חבר כנסת או הוא לא חבר כנסת, על הקולות שלא עברו, שמלצר בעצמו מנע דיונים נוספים על הדברים הללו. כן, כמובן. ומלצר בעצמו מנע את חשיפת הפרוטוקולים של הקלפיות, דברים שהם צריכים, דברים מהותיים, שזה בסיס יסוד הדמוקרטיה, זה לפני חופש ביטוי, זה לפני כל דבר, אגב, עשו דיון מיוחד על מה שהיה הבוטים שם, שהתברר ודיונים מפרכים על בוטים ועל דברים כאלה, שבסוף יתברר שזה שום דבר... אתם חושבים שזה יחזור עוד פעם? אגב, אני חושבת שגם עיתונאי השמאל שביקרו אתכם, זה, אתה יודע, אחרי קמפיין השתולים וכו', זאת אומרת, זה כבר מזהים אתכם. אני אגיד לך משהו, אני לא אתפלא אם כל העיתונאים שציצו בבת אחת, כולם קיבלו איזו הוראה מגבוה לתקוף את אם תרצו על הדבר הזה. בסדר, נשאיר את זה בצד. מה זה הוראה? לא, בוא נדבר על זה. מה זה הוראה מגבוה שכל העיתונאים... ההכרזה הזאת ספציפית, היא עמדה 3 ימים באוויר, היא רצה בפייסבוק של אם תרצו, בטוויטר, ופתאום מישהו החליט להראות אותה. ברגע אחד, לא יודע, יכול להיות שגם כולם ראו, אבל בסדר, ד תנועת אם תרצו, ומשם אנחנו מופנים אותם ישירות לתפקידים שנפתחים על ידי הוועדה לבחירות, הוועדה המרכזית לבחירות, תפקידים כמו מזכיר קלפי, מפקח תור הבחירות, ומי שעומד בקריטריונים של הוועדה, הוא כמובן מתקבל, והוא יכול להשפיע, ואנחנו שמחים שאנשים ישרים נמצאים במערכת. יהודה שרבני, אנחנו חייבים לסיים, אתה רוצה עוד מילה לסיום? לא, קודם כל זה יוזמה חשובה באמת, אבל אתה מראש אתם יודעים מי האנשים, אתם שופצים אותם למקומות... לצערי, אנחנו לא יודעים מראש מי האנשים, אנשים נרשמים, אני יכול להגיד לך ש... יעשו לכם קטע. אחרי הציוצים של כל העיתונאים, ההרשמה עלתה במאות אחוזים. וואי, זה אפילו... יהודה שרבני, רכז השטח של תנועת אם תרצו, תודה, נמשיך לעקוב אחרי הפרויקט הזה. ואפשר כאילו להירשם ולהיכנס, כל אחד. אני קורא, כן, הציבור מוזמן להירשם, להיכנס לדף פייסבוק שלי אם תרצו ולהירשם. יפה מאוד. תודה. טוב, אנחנו רוצים לעבור לדבר עם עורכת הדין מורן סמון. יש לנו את הקטע של שירה איזקוב לפני זה, חברים? אוקיי, עוד מעט יהיה לנו את הקטע של שירה איזקוב, היום היא הייתה בוועדה לקידום מעמד האישה. אנחנו רוצים לדבר עם עורכת הדין מורן סמון, מומחית לדיני משפחה וירושה. שלום עורך דין סמון, מה שלומך? מה נשמע? בסדר, אנחנו... מעולה. אנחנו מיד נראה את הקטע של שירה איזקוב, אבל יש שם איזשהו עניין משפטי, שרוצים להגיע לאיזשהו הסדר עם הבעל המכה, אותו, כן, בעל המכה, משהו באמת חריג. ראיתי אפילו שליברמן הגיע לוועדה הזו. אנחנו... אפילו ליברמן הגיע לוועדה הזו. האמת ששמעתי את ליברמן מדבר נגד הפרקליטות, הופתעתי, חייבת לומר, לא מכניס אותך לשיח הפוליטי, אבל עורך דין סמון. בכל זאת, אנחנו רואים את הדבר הזה קורה הרבה, יש עדויות, אנחנו זוכרים את התיאורים, אגב, בתחקיר של עובדה, זוכרים את התיאורים המאוד קשים, שירה איזקוב, איזה פגיעה הוא עשה לה, ופתאום זה מגיע להסדרים כאלה ואחרים. בואו נעשה מעט סדר. כן. הצמד מילים הסדר טיעון הפך להיות לסוג של כינוי גנאי לסיום של הליכים פליליים כאלה ואחרים, אבל אם נשים את ההצעה לרגע על השולחן ונתייחס אליה לגופו של עניין, הפרקליטות הציעה לאביעד משה עסקת טיעון שבה הוא יושב 25 שנים. זו לא עסקה טיעון של 5 שנים. זו לא עסקה שמוזילה את ההתייחסות לעבירה כל כך חמורה שהוא ביצע. ויותר מזה, זו עסקה שבתפיסה שלי באה ומאוד מכבדת את שירה איזקוב. כי היא באה ואומרת דבר אחד מאוד פשוט. עבר טראומה כל כך גדולה. זה נורא והיום מה שעבר. אין סיבה שתצטרכי לעבור את זה שוב כשתעמדי על דוכן העדים ויחקרו אותך. כי בכל מקרה זה ההליך הפלילי וזו זכות של נאשם להגן על עצמו. אז כן. אנחנו פורסים בפנייך עסקת טיעון שהצענו לו, ולא, אין לך סיי בעניין, זה לא שיש לך זכות לומר אם כן או לא, עם כל הכאב שיש לי גם כאישה, אבל זה עניין של בין נאשם לבין הפרקליטות. הציעו לו הצעת הסדר טיעון שהוא הסדר מאוד מכבד, בייחוד לאור העונשים המאוד קלים שניתנים פה בישראל לעבירות כאלה. אז למה לא להסדיר את ההסדר טיעון הזה? השאלה חשובה, דובוב, נעשה ככה, עורך דין סמון, אנחנו רוצים לראות קטע קטן מהדברים של איזקוב היום בכנסת, יש לי עוד כמה שאלות אלייך בעניין הזה, בואו נראה את הקטע. כשמתחילים מסע ומתן להסדר טיעון, לקורבן אין שום דעה בנושא. אין לה יכולת להביע דעה בכלל. אם הפרקליטות בסניגור
יסכימו על העונש, ומספיק, והעסקה נחתמת. אף אחד לא יבוא וישאל את דעתי או דעה של מישהי אחרת. פשוט ככה, כאילו, אנחנו נצטרך לקבל את זה, וזה משהו שלא מתקבל על הדעת. החשש שהקורבן צריכה לחשוש לחיה בעוד איקס שנים שהגבר האלים הזה ישתחרר, לא משנה לאף אחד. מבחינתם, העסקה אושרה ונחתמה על ידי שני הצדדים, וממשיכים לתיק הבא. לאף אחד כבר לא אכפת ולא חושב על הפחד שהקורבן... את יודעת מה, עורך דין צמוד, את מציגה פה דברים קצת אחרת, אז בואי נשאל אותך ככה. יש חשש שבית המשפט, אם אנחנו נגיע לדיון, ועוד לא דיברנו על מה שהיא עלולה לעבור, הסוג של התעללות נפשית מעצם קיום הדיון הזה, יכול להיות שבית המשפט יגזור פחות מ-25 שנים, וזה מה שהפרקליטות מנסה למנוע? קודם כל, יש סיכוי מאוד גבוה, לאור כל העונשים שניתנים בבתי המשפט, ואנחנו שומעים על זה חדשות לבקרים. בדרך כלל, כשמציעים הסדר טיעון, לוקחים בין היתר את השיקולים של עלות וזמן של ניהול ההליכים המשפטיים, את ההשפעה שיש לזה על קורבן האלימות, על התוצאה הסופית, האם היא סבירה או לא סבירה, ובנסיבות שקיימות כאן, אני חושבת שההסדר הוא הרבה יותר מעוגן, הוא מעולה, הוא טוב, יש לנו יותר סיכוי להכניס את האיש הזה ל-25 שנים בכלא, במסגרת הסדר טיעון, מאשר בהחלטה שיפוטית. אז למה לא, למה לא להסכים לזה בעצם? למה לבן אדם הזה שבעצם פגע בה להסכים לזה? את השיקולים שלו אני לא יכולה לקחת, אני כן יכולה לומר שבין היתר הוא שוקל גם את העלויות של ניהול ההליך הזה, אם כן הוא יכול או לא יכול, למרות שהסנגוריה הציבורית מממנת את רוב ההליכים, את הצורך לגרור את כל המשפחה לתוך ההליך הפלילי הזה ולהעביר אותה שוב, את אותו סיוט שעבר על המשפחה, ובסופו של דבר אני חושבת שגם הפרקליטים שלו ימליצו לו לקחת את ההסדר טיעון. לסיום ממש, כן, לסיום ממש. אני חושבת שלקחו את המקרה הזה ופשוט הפכו אותו לסוג של פופוליזם שאפשר לרכוב עליו, וחבל, כי היחידה שניזוקה כאן זו שירה. אוקיי. ויבוא כל כך הרבה, אז וזה כל כך נאלצת לעבור את זה שוב. אז חשוב שאמרת את הדברים כאן. עורכת הדין מורן צמון, תודה רבה רבה, שמענו זווית חדשני בעניין הזה. כן. תודה, תודה. ינתן דובוב, תודה לך. תודה לך, יערה. היה כן, באולפן החדש גם. תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם אחר בשער בזמן כנסת.